חזרנו ועכשיו אנחנו עם האייטם המחמם הלב הבא, בזמן שמיליוני נערים ונערות ברחבי העולם מתבודדים בבתים בצל הקורונה, קבוצת בני נוער ישראלים החליטו דווקא עכשיו להוביל יוזמה בינלאומית ולהתחבר לבני הנוער בחול באמצעות פרויקט ראשון מסוגו, חניכי תוכנית תבל, תוכנית המנהיגות לנוער של ארגון ההסברה StandWithUs, ניצלו את ההזדמנות ויזמו את פרויקט קונקט טין, דרכו בני הנוער הישראלים מקיימים מפגשים עם בני נוער מעבר לים ומקרבים אותם לישראל. בואו נראה קטע. מרטיט, לא? בעולם של בידוד, זה הזמן שלנו להתאחד. אנחנו תבל, תוכנית מנהיגות ודיפלומטיה ציבורית של הארגון StandWithUs. בחודשים האחרונים למדנו הרבה על איך להציג את ישראל בעולם. עברנו סדנאות. ביקרנו במקומות חשובים. נפגשנו עם אנשים מעניינים. הכנענו הקטן לפרויקטים. ואז, הקורונה. אז החלטנו לעשות מהלימונים לימונדה. ניצלנו את העובדה שכל העולם מושבת ויש בני נוער באמריקה שנמצאים עכשיו בבית. והחלטנו לעשות פרויקט חדש שמאפשר לנו להביא את הסיפור של ישראל לכל העולם. אז תכירו את קונקטים, תוכנית השגרירים של תבל. טוב, אנחנו יכולנו להראות הכל, אבל אנחנו רוצים גם להספיק לדבר איתכם. אלון שטרנברג, מנהל תוכנית תבל, ויעל שרון משתתפת בתוכנית שגם עומדת מאחורי הקליפ שצפינו בו עכשיו. אז אולי נתחיל איתך קצת, אלון, אתה מנהל את התוכנית הזאת, תסביר לנו קצת עליה? בטח, אז קודם כל תבל היא תוכנית בינלאומית למנהיגות ודיפלומטיה ציבורית, מתוך ארגון StandWithUs. ארגון StandWithUs הוא ארגון הסברה בינלאומי שמתעסק בחינוך אודות ישראל ומאבק באנטישמיות. דווקא בימים האלה מאוד מאוד חשוב לזכור את החשיבות שתהיה תוכנית כזו שבאה ונותנת כלים לבני נוער, מלמדת אותם כל מיני כלים חשובים שצריכים לדעת מנהיגים בימינו. דור העתיד הוא לא כמו שהוא נראה פעם, היום הם לומדים תכנים שקשורים גם לדיפלומטיה ציבורית, איך מייצגים את ישראל בעולם, כלים של היסטוריה ואקטואליה, איך עומדים מול מצלמה, איך עומדים בדיבייט, כל מיני כלים כאלה. כן. ובעצם מעבר לפן התיאורטי יש לנו גם את הפן הפרקטי, אנחנו בעצם מייצרים פרויקט לשיפור תדמית ישראל בעולם. אבל כמו שהראינו בקליפ, הגיעה קורונה והם צריכים לבצע חשב מחדש, ובני הנוער בעצמם העלו, יש תוכנית בארצות הברית של StandWithUs, ארגון בינלאומי, בוא נדבר איתם, בוא ניתן להם כלים להתמודד עם המצב החדש שקורה כשכולם נמצאים בבית. כן, אז בוא נשאל באמת אותך, יעל, איך זה עובד בפרקטיקה, מה בעצם אתם עושים? בעיקרון, כמו שאלון אמר, עכשיו אנחנו התחלנו את הפרויקט החדש של קונקטין. אנחנו בעצם מיישמים את כל מה שלמדנו מתחילת שנה, שזה שוב, איך לדבר מול מצלמה, איך לייצג רעיונות, איך... ואת תלמידת תיכון? כן. אוקיי, באיזה כיתה? כיתה י'. אוקיי, אז עכשיו יש לכם מלא זמן לעסוק בפרויקטים אחרים. זהו, זה נהדר. כן. אז כן, אנחנו בעצם מיישמים את כל מה שלמדנו מתחילת שנה, ובעצם לומדים איך להיות שגרירים טובים גם בפלטפורמה הזאת של ה... ואיך זה עובד בפועל? אתם מדברים עם תלמידים בארצות אחרות בזום, שיחות קבוצתיות, כן. שיחות אישיות, תסבירי לנו. כל אחד מאיתנו קיבל שותף מארצות הברית או מקנדה. יושבים ומדברים, שיחות בזום, בווידאו, וככה זה... ומה למדת בתקופה הזו? איזה שאלות שואלים אותך? בעיקרון שמעתי את תפיסת עולם של השותף שלי, זה היה ממש ממש מעניין. הוא יהודי שחי באוהיו, והוא לא כמוני, הוא לא חווה, כאילו, הוא חווה המון אנטישמיות בחיי היום-יום שלו. למדתי לראות את הזווית שהוא מסתכל על העולם, זה היה מאוד מאוד מעניין. איך נראים חיים של יהודי שבעצם חי מחוץ לישראל, חי בגולה? אז הוא, ספציפית, הוא מאוד ציוני, הוא הולך לעשות עלייה שנה הבאה. מדהים. נכון, זה מאוד ריגש אותי, אנחנו שנינו מאוד אוהבים את הארץ. זה גם נחמד בשבילו, כי אז יש לו אנשים שהוא מכיר בארץ, אז תוכלו... כן, נכון, תרגלנו הרבה עברית. כן. בעיקרון החיים שלו, אני חושבת שהדבר היחיד העיקרי שמפריד בינינו זה ש... הוא חי פשוט בתוך בועה של יהודים, וכשהוא כן יוצא החוצה, הוא תכף הולך כאילו לצאת אל העולם וזה, לקולג', דברים כאלה, אז פתאום נתקלים בכל האנטישמיות, וזה משהו שאנחנו כישראלים לא חווים. כן, או חווים בצורות אחרות אולי כאן בישראל, אז אלון באמת, מה התכנים שאתם רוצים שאותם תלמידים יעבירו או ילמדו את האנשים שנמצאים שם בצד השני, חוץ מהדברים המשותפים להם כבני נוער שנמצאים בבידוד? כן, אז חשוב לי מאוד להגיד שסטרמולס הוא ארגון
אמנם בינלאומי שעובד בחמש יבשות, ב-18 שפות שונות, אבל פה בסניף בישראל אנחנו מתעסקים בדברים שונים. זאת אומרת שאם בעבר התעסקנו בעיקר, יש לנו תוכנית ממש מוכרת לסטודנטים, הבנו שכארגון חינוכי אנחנו גם צריכים לדבר אל הנוער. הנוער שהיום בפלאפון הנייד שלו מקבל המון המון מידע וחשוף להרבה מאוד דברים, ולא תמיד יש לו את הכלים איך לדבר למול האנטישמיות שהוא פוגש. מכך בעצם בכלל המצאנו את הרעיון הזה של תבל. אני מניחה שגם אתם נותנים להם כלים איך להתמודד גם עם עמדות מנוגדות או עם אנשים שלא מסכימים איתם לפעמים. חד משמעית. אחד הדברים שהכי מאפיינים את התוכנית שלנו היא שהיא קודם כל מביאה להם את כל סל העמדות הקיים. מאוד חשוב לנו שהתוכנית שלנו משלבת גם יהודים ולא יהודים, גם כאלה שהם עולים חדשים וכאלה שהם ותיקים, בנים ובנות. ברגע שיש את כל המידע הזה, החניכים הרבה יותר חשופים לסל רחב של עמדות. כשהם נתקלים בעמדות אחרות, הם מכירים אותם מראש, הם יודעים לבוא ולהביע את הדעה שלהם וגם להתעצב מדעות חדשות. מקסים, מקסים, שרק תמשיכו, ואני בטוחה שיווצרו לא מעט חברויות אמת מהתוכנית הזו. אלון שטרנברג, מנהל התוכנית, ויעל שרון, תודה רבה לשניכם.